חדשה בגוגל. ברוך השם. אני ביפושים. סרוליק, הוא חזר כבר מירושלים? סרוליק? לא, הוא לא פה. שלוש דקות. נפתלי אוכל גזר. ונשארנו עם 4 סנטימטר. ודניאל מנגן. ברוך הבא. ברוך הבא. אני מה? להתראות. איזה גזור אני. אסף. אסף אלישיב. כאילו... אתה באמת פוגש מיליון אנשים? מאוד. כל יום? לא כל יום, אבל בזמן קצר. ואני פשוט לא זוכר. וזה אסף, כאילו, אני כן זוכר אותו. רגע, תגיד, מה, אתה פוגש כל כך הרבה אנשים כל קצת זמן? כשהם ישמעו אותי, אני עובר בהמון מקומות. כי אף פעם אתה בכלל משהו נמצא? עכשיו טוב לי.